פרק ח'. ויזכור אלוהים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוהים רוח על הארץ, וישוקו המים, ויסחרו מעיינות תהום, וארובות השמים, ויקלה הגשם מן השמים, וישובו המים מעל הארץ הלוך ושוב, ויחסרו המים מקצה 50 ו100 יום. ותנח התיבה בחודש השביעי, ב17 יום לחודש על הרי עררת. והמים היו הלוך וחסור עד החודש העשירי, בעשירי באחד לחודש נראו ראשי ההרים. ויהי מקץ 40 יום, ויפתח נוח את חלון התיבה אשר עשה, וישלח את העורב, ויצא יצו ושוב, עד יבוש את המים מעל הארץ. וישלח את היונה מאיתו, לראות הכלו המים מעל פני האדמה, ולא מצאה היונה מנוח לכף רגלה. ותשוב אליו התיבה כי מים על פני כל הארץ, וישלח ידו ויקחיה, ויבא אותה אליו אל התיבה. ויחל עוד 7 ימים אחרים, ויוסף שלח את היונה מן התיבה. ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלי זית טרף בפיה. וידע נוח כי כלו המים מעל הארץ. וייחל עוד 7 ימים אחרים, וישלח את היונה, ולא יאספה שוב אליו עוד. ויהי ב1,600 שנה, בראשון באחד לחודש, חרבו המים מעל הארץ. ויסר נוח את מכסה התיבה, וירא, והנה חרבו פני האדמה. ובחודש השני, ב27 יום לחודש, יבשה הארץ. וידבר אלוהים אל נוח לאמור, צא מן התיבה, אתה ואשתך ובניך ונשי בניך איתך. כל החיה אשר איתך, מכל בשר בעוף ובבהמה, ובכל ארמס ארומס על הארץ, היצא איתך. ושרצו בארץ, ופרו ורבו על הארץ. ויצא נוח ובניו, ואשתו ונשי בניו איתו, כל החיה, כל הרמס וכל העוף, כל רומס על הארץ, למשפחותיהם יצאו מן התיבה. ויבן נוח מזבח לאדוני, ויקח מכל הבהמה הטהורה, ומכל העוף הטהור, ויעל עולות במזבח. וירח אדוני את ריח הניחוח, ויאמר אדוני אל ליבו, לא אוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם, כי יצר לב האדם רע מן נעוריו, ולא אוסיף עוד להכות את כל חי כאשר עשיתי. עוד כל ימי הארץ, זרע וקציר וקור וחום, וקיץ וחורף, ויום ולילה לא ישבותו.